שלום לכם, ניסים וויקטוריה, מה שלומכם? שלומנו מצוין, לאור הנסיבות, אנחנו בסדר, הקורונה גם בסדר. שלום יהודי. הקורונה. שלום לך ניסים. תראו, התוכנית שלכם רצה קרוב לה, אני חושבת, כמה זמן, את זוכרת? מתי התחלתם? בטח אני זוכרת, הפגישה, מחר תהיה התוכנית התשיעית. כלומר, תהיה... יותר מחודשיים. יותר מחודשיים, והיא נכנסה למצעד העברי השנתי ברדיו אפילוג, שזה הישג, שתדעי לך. זה פשוט הישג לא רגיל. וואו, אנחנו מאוד התרגשנו, מאוד התרגשנו, ואנחנו רוצים להגיד מיד בהתחלה, שלא נשכח, תודה רבה לכל המאזינים שבחרו. תודה רבה באמת. אוקיי. מתוכנית לתוכנית אתם מרתקים אותנו ומרגשים אותנו, והתגובות שאני מקבלת באמת הן תגובות של מאזינים נלהבים ביותר. אחת השאלות שעולה באמת מתוך המסרונים שאני מקבלת זה כמה זמן תוכנן הטיול הזה ובאיזה תנאים הוא תוכנן, מתי יצאתם לטייל. אני מניחה שזה היה הרבה הרבה לפני הקורונה, אבל בואו תספרו לנו, איך תוכנן הטיול הזה? חלמתם לצאת לטיול כזה מסביב לעולם? אתה רוצה לענות? באמת? כן. אנחנו רצינו לנסוע לאוסטרליה, ורצינו לעבור דרך ארצות הברית, ואז התברר לנו שכרטיס מסביב לעולם עולה אותו דבר, וזה נתן לנו את הדחיפה לארגן את הטיול מסביב לעולם. וגם היה לנו חלום לנסוע בקרוון. וכמובן מתחילים לברר, ומצאנו שאנחנו יכולים לעשות את זה. נכון. הקרוונים, הקרוונים, סליחה ויקטוריה, שנייה, הקרוונים שנסעתם בהם, באוסטרליה, בכל מקום, חוץ מהטיסה לסינגפור, הקרוונים האלה, הם מאוד שונים מהקרוונים שיש בארץ. אני הבנתי ששם, בחול, הם מאוד משוכללים, מאוד מפוארים, מאוד נוחים. הקרוונים שאנחנו נסענו הם לא קרוונים נגררים, אלה קרוונים שזה נקרא מוטור הום. כלומר, זה קרוון שהוא מכוני. בדרך כלל זה בערך בגודל של... זה אורך של 9 מטר. אוטובוס או... כן. מיניבוס קטן, משהו כזה. ואני רוצה להוסיף שלא רק שהוא ארוך ורחב, כשאנחנו חונים במקומות המיועדים לכך, יש צנרת שיורדת ו... משחררת את המים האפורים, מה שנקרא, ויש חיבור למים נקיים, אבל יותר מזה, נוסף לזה שזה 9 מטר אורך, ורוחב מתקבל של יותר מ2 מטר, נכון? איזה 2.5 מטר. רוחב של מכונית. כן, מה שמיוחד, שכשחונים, אז זה נפתח עוד שני כנפיים מהצדדים שבזמן נסיעה אי אפשר לפתוח. כלומר, זה מתרחב למשהו מאוד גדול. זה בית שנוסעים אותו כמו צב, כמו צב שנוסע את הבית על הגב, הבית היה כולו שלנו. ובכל מקום אתה יכול לעצור, לנוח, לאכול. מקרר, מיקרוגן. לבשל. הכל, מקלחת, שירותים. ארונות, מה שמיוחד בארונות, שבבוקר יש ככה הכנה, וזה מיועד לאנשים מסודרים, כי הדלתות הן כמו מגנט נסגרות, אם את לא שמה את כל החפצים, כמו במכונית, לתוך הדלתות, באמצע הנסיעה הם יכולים לעבוד בומרנג ולהרוג אותך, כי הם יעופו. כלומר, צריך להיות מאוד מסודרים, והכל פיקס מסודר לנסיעה בבוקר. לכל דבר יש מקום שלו. בארונות, במדפים, יש ציפוי של גומי, ככה שאם את שמה צלחות, אז הם לא יזוזו בזמן הנסיעה.
כמובן שגם הדלתות ננעלות בצורה מסוימת, שזה שומר שהן לא תיפתחנה באמצע הנסיעה. כן. ניסים, שנייה, ויקטוריה, רגע. ניסים, אני שומעת אותך חלש. את ויקטוריה אני שומעת בסדר. כן. אוקיי. מה רצית לומר? אני רוצה לומר שיש חדר שינה, והוא בעצם, הוא לא קיים בזמן הנסיעה, אלא בזמן הנסיעה חדר שינה זה פינת אוכל עם שני ספסלים בצדדים, שבצורה כזאת הופכים למיטה, ואז יש לכם מיטת שינה ממש לכל דבר, מיטה זוגית. ביום זה פינת אוכל. כלומר, זה מאוד פונקציונלי, אנחנו קיבלנו מצעים בתוך ניילון חדשים, כלים חדשים, הכל מצוחצח, נקי, חדש, מקרר חדש, טלוויזיה, עם כל התוכניות, בכל פינה מתחת באוסטרליה, ניו זילנד, ארצות הברית, פארקים, התוכניות בדיוק כמו שהן עכשיו, אנחנו ראינו חדשות מישראל, כאילו שאנחנו נמצאים בישראל, מאוד מותקנים, הטלוויזיה כמובן על תלויה למעלה, בדיוק בזווית הנכונה, כשאנחנו אכלנו ארוחת בוקר, הכל מאוד מאוד ידידותי לסביבה. כמה שנים אתם אחרי החוויה הגדולה הזאת שלכם? מ-2012, אבל אנחנו נסענו את זה, יצאנו במאי 2011, וחזרנו במאי, בדיוק באותו תאריך, במאי 2012, שנה עבודה. זהו, אנחנו 8 שנים, אבל מאז אנחנו נסענו שוב בקרבן, רק לא במשך שנה. נגיד ספרד ופורטוגל 2.5 חודשים, שעוד לא עשינו תוכנית, זה היה בזמן אחר. מה עוד היה בשנים האלה? כרגע לא נזכרת. אבל אנחנו בעצם היינו, בואי נגיד ככה יהודית, חוץ מאפריקה וארצות ערב, פה ושם במזרח, כמה ארצות, היינו בכל העולם. וואו. אני עוד הספקתי להיות בירדן, בפטרה, לא, היא אומרת שלא היינו בארצות ערב, אבל אני הייתי בפטרה, וגם בשארם א-שייח, אחרי שזה כבר היה מצרים, אחרי שהחזירו את זה למצרים. פטרה נמצאת שם, זה הסלע האדום ליד העיר זרש. היית שם? בעיר הזאת? בזרש, זרש. לא היית. אוקיי. אני רוצה עוד משהו להגיד על החיים סביב קרבן, שזה מאוד חשוב. הרבה שאלו אותנו בזמנו, אתם לא הרגשתם, אנחנו היינו הרי לבד, יוני. זה לא טיול מאורגן, ולבד בעולם כאילו. ושאלו אותנו תמיד, לא הרגשתם בודדים, לא הרגשתם לבד, אז אני רוצה להגיד שאין דבר יותר מקסים מבחינת חברה משל לנסוע בקרבן, לעומת בית מלון למשל, או אפילו טיול מאורגן בבית מלון עכשיו שאני חושבת, כי כל יום בשעה 6 בערב, פחות או יותר, היינו חונים בפארק קרבני מסודר, שזה כמו קיבוץ קטן עם בריכה וקולנוע וכל מה שצריך, ומה שהכי חשוב זה החומר האנושי, זאת אומרת, את מחנה במקום שמיידים לה, ועל ידך יש שכנים שכמוך הם רוצים חברה, וכולם יוצאים החוצה, ועל יד כל קרבן יש את השולחנות והספסלים כמו בפארקים בישראל, למרות שהיה לנו את הכיסאות שמצרפים לנו לקרבן, כיסאות כמו בים, מקופל ושולחן מקופל, אבל ישבנו ככה עם השכנים, שתינו יין, כי ככה במשך היום לא, ואז ידענו כבר שלא נצא לנסיעה, ואכלנו ביחד, ואנחנו התיידרנו עם המון אנשים, ועד היום, עכשיו שיש וואטסאפ, אנחנו בקשר, כי יש לחיי חברה בעצם בקולנוע והצגה, ובריכה לילית, ובעצם את מסודרת כאילו את בנופש, שבבית מלון הרבה פעמים את נסגרת בחדר, או דברים מסוג כזה, וגם בטיול מאורגן נגיד, זה אותה חברה, אם את אוהבת אותה נפלא, ואם את לא אוהבת פחות נפלא, אבל שם את כל פעם בתחנה אחרת,
בעצם פוגשת אנשים חדשים. כלומר, יש לזה המון מבחינתנו, לא כל אחד היה חושב. תראי, יש בזה מן החיוב ויש בזה מן השלילה. למשל, בארצות הברית, להסתובב עם קרוון, יש מקומות שאני יודעת שהם מקומות שמיועדים לפורענות, גם כשאתה מסתובב עם קרוון. אתה לא יודע מי יבוא לך מהיער, מי יבוא לך מבין הערים, כי זה באמת, יש, פוגשים באמת אנשים מאוד איכותיים בטיולים האלה, ולצערנו גם, את יודעת, פוגשים גם את אנשים הלא רצויים, גם כן, ולפעמים את יוצאת, חוזרת מטיול כזה עם חוויה לא נעימה. אני דווקא יודעת על אנשים שכן היו בטיול בארצות הברית, ונקלעו חניון שדווקא החניון נשדד על ידי כל מיני שודדים, על אופנועים, וזו חוויה שהלכה איתם כמעט כברת דרך. אז נורא תלוי באמת. זה עניין של מזל, עניין של עיתוי, מאוד תלוי. כל החוויות שאנחנו שומעים עליהן בתוכניות שלכם, שניסי מרתק אותנו ושאת מרתקת אותנו במה שאתם מביאים, אני רוצה לספר לכם על חוויות של מאזינים משמיעת התוכנית. יש מאזינים שאמרו שאתם הופכים להיות מדריכי הטיולים שלהם. תראו, אנחנו נמצאים בתקופה של סגר, והתקופה הזו, אנחנו רק יכולים לחלום, אולי להגשים אחרי הסגר, אבל כרגע אתם ממלאים את המצברים שאין להם, והם שותים בצמאון את מה שאתם אומרים ומה שאתם מספרים, והקולות שאת מביאה מכל מיני אירועים תרבותיים שנחשפתם אליהם, כל זה באמת מביא את ההתרגשות הגדולה מאוד לגעת בכם, כי אתם נוגעים בסיפורים האלה במאוויים של אנשים שונים. למשל, כשהיית ברוסיה, ואת שרת לנו את השיר הזה בקולך, ואמרתי לך, וואו, את מזכירה לי נשכחות על השיר ההוא, ואחר כך קיבלתי עוד תגובות של כל מיני מאזינים, למה לא, אם היא כבר הביאה את זה, אז היא הייתה מביאה גם דוגמאות שגדלנו עליהן, תראי, אני לא ילידת רוסיה, גם יש לי מאזינים שהם לא ילידי רוסיה, אבל כן גדלנו בתרבות הזאת, הרבה שירים משם תורגמו, השמיעו לנו את מקהלת הצבא האדום, זה חלק מההווי שלנו, של התרבות, של הילדות, של הנעורים, ובזה את איכשהו קירפת אותנו מאוד מאוד כששרת, וכשאמרתי לך, וואו, ויקטוריה, אם היית שרה עוד שיר אחד, פשוט היית מחבקת את כולנו, כי אני חושבת שילדות שלך, תרצי או לא תרצי, היא גם חלק מהילדות של הרבה מאזינים בארץ שהם אולי מאותו שנתון שלך ואולי משנתון אחר, אבל הם קלטו את ההווי התרבותי הזה שבשנות ה-50, ה-60 הביאו משם. את מבינה? אני מבינה, ואני רוצה דווקא להחזיר למאזינים ברכה כפולה, וכאילו שתיים במחיר אחד. המאזינים אומרים שזה קרב אותם למקומות שהם יקרים לליבם. קודם כל, לפני זה, חבל מאוד שלא דיברתי איתך, כי הייתי מתאמנת על עוד שיר שפוספידה בו את סונצה, וחבל כן, שתמיד תהיה אימא, שתמיד יהיה אני. יש שמש, בטח, תמיד יהיה אני אסוסו. כן, אני דווקא מתאמנת על השיר הזה, אבל זה קצת לא הולך לי. זה השיר הראשון ברוסית שלמדתי. והוא למד, אני כשאנחנו יצאנו... אני מאמינה לך, ניסים, ממש מאמינה לך. אני לימדתי אותו את השיר הזה, אבל אני רוצה להגיד עוד משהו. רק רגע, רק רגע. התוכנית שלי ניצוצות, שהבאתי איזה רשמים מרוסיה, אז הבאתי באמת את מקהלת הצבא האדום עם השיר הזה. את לא מבינה איך קיבלתי מסרונים מכל מיני מאזינים ואמרו, גדלנו לשיר הזה, גדלנו, גדלנו, ופתאום כשאת התחלת לשיר ואמרו, תשיר את זה, אמרתי, לא, זה לא פה, לא יהיה בתוכנית הזאת. גם אני חיכיתי לזה, אבל בסדר. איזה חבל. אולי אני אשיר את השיר הזה כשנהיה בסינית. בסינית? את יודעת סינית? לא, אני צוחקת. אוקיי. טוב. מה שאני רציתי לומר, שכמו שלמאזינים זה מזכיר נשכחות, או מעורר תגובות כאלה או אחרות, אבל מה שזה עושה לנו, החודשיים וחצי האחרונים, כמו שאת אמרת, הרי כולנו בסגר, מסגר זה או אחר, ברמה מסוימת,
זה מחזיר אותנו, אני חיה את הטיולים, אנחנו ברוסיה, אז חיינו את רוסיה. הילדים שלנו שואלים, באיזה מדינה אתם עכשיו השבוע מטיילים? זה הלך כזה לבדיחה, כי עכשיו אנחנו טיינו בסינגפור. ואני רוצה להגיד לכם שזה ממש היה כיף, ושבטלוויזיה פתאום אמרו, אני לא יודעת אם מישהו מהמאזינים שמע, בערוץ 12, שיש איזה בחור שם שראינו אותו בקשר לקורונה, ואמרו בפרומו, יש מדינה אחת קטנה באסיה, ששם טיפלו מאוד יפה בקורונה. ועוד לפני שהתחיל השידור, אמרתי ניסים, בטח מדברים על סינגפור, וזה בדיוק בשבוע מחר שאנחנו מדברים על סינגפור, וזה אכן היה, כי זאת מדינה כל כך איכותית. היא נוסדה ב-1965, יש עכשיו ילדים שנולדו בשנה הזאת, והיא עשתה קפיצת דרך אולי ל-2050. ובאמת אין שם קורונה. וזה כשאת שם, כשאנחנו היינו שם, ראינו הצורה שהם חיים, היה צפוי לשמוע עכשיו שדווקא אין שם קורונה, ההתנהגות שהם מתנהגים. איך שהם שומרים על הניקיון. כן, כן, אני... תקשיבו לי שניכם, אני הקלטתי עכשיו את התוכנית, והבנתי שסינגפור היא ארץ מאוד נקייה, ממש ככה. אין פחי אשפה ברחוב, אין שום דבר. אני חושב שיש שתי ארצות שנלחמות על המקום הזה, על המקום הזה, זה יפן וסינגפור. כן, גם ביפן היה אותו דבר, אבל כשהיינו בסינגפור, גם ביפן זה אותו דבר, אבל בעצם הם שתיהן די דומות, אבל מה שיפה בסינגפור לעומת יפן, שהיא בייבי, היא נולדה ב-1965, יפן, יש לה מורשת עתיקה, יש לה חוקים מאוד ברורים, את מצפה שביפן יהיה איזשהו סוג של כבר ניסיון עתיק ימין. סינגפור היא בייבי, ואנשים שם, ולא רק בייבי, ביפן יש יפנים. בסינגפור זה הודים ומלזים ועובדים זרים. גם משותף ביניהם. למה שהם ירצו להיות כל כך באחדות ובכוונות טובות לפאר את המדינה שלהם? זה לא, הם לא התקבצו שם כי יש להם מסורת כמו יהודים שבאו לישראל או יפנים, והם פשוט עשו בומבוניירה מאי קטן וכל כך מוצלח. תגידו, מה השפה שם? מה השפה הילידית שם? אנגלית. השפה הרשמית היא אנגלית. אבל יש להם גם שפה שלהם שזה תערובת של סינית ומלזית ועודית. משהו, מין דיאלקט כזה. אז תראו, אז יכול מאוד להיות שהדיאלקט הזה שיש שם הוא נוצר מכיבושים. כי אני מבינה שהאי הזה הוא לא, פעם אולי היה של סין, ועכשיו הוא אי עצמאי. כמו שאת אומרת, הוא נולד ב-1965. הוא לא היה של סין. הוא היה של מלזיה, אני חושבת. הוא היה של מלזיה. הוא היה של מלזיה, לא של אבל סין. אבל לפני שהייתה מלזיה. כן, לפני שהייתה מלזיה. בכל אופן, זה מדינה לדוגמה. אני לא יודעת, אנחנו דיברנו בתוכנית שהשערות למה זה ככה ולא אחרת, ואני חושבת, כמו שאני מאמינה בחיים, יש עוד רב הנסתר מהגלו, יש שם משהו שמאחד אותם באופן מאוד מיוחד, ובקורונה זה עובד, מה שלא קורה היום בישראל, זה עובד, כי זה וירוס כל כך בלתי צפוי ולא ידוע, שרק הכוחות שלהם שהכינו אותם 55 שנה, הכינו אותם להיות מה שהם, ואין שם באמת קורונה. מי שהקים את סינגפור המודרנית למעשה, אלה האנגלים, האנגלים שלטו שם, ומהם קיבלו הסינגפורים את העצמאות. ועדיין אני חושב שהם שייכים לחבר העמים הבריטי. כן. ויש הרבה מהמורשת האנגלית שעברה אל האנשים שם, וגם אל השלטון. אז אתה מצפה, ניסים, אז אתה מצפה למעשה שהאנגלית, נכון, האנגלית היא שפה ראשונה שלהם, אבל אמרתם שהם, יש להם איזה דיאלקט שהוא קצת סינית, קצת הודית, קצת מעורב כזה מהסביבה שלהם. אז אני בגלל זה שאלתי, אולי, אבל אני עכשיו מבינה שזה לא יכול להיות, כי זו הייתה מושבה בריטית שקיבלה עצמאות, כנראה להיוולד, כמדינה מודרנית. הם גם משקיעים ממש הרבה מאוד משאבים
בחינוך, אבל כשאומרים משאבים בחינוך, זה משאבים בחינוך. אנחנו היינו שם בספרייה גדולה, אנחנו לא דיברנו על זה בתוכנית, זה היה משהו, ואנחנו היינו במקומות בעולם, ובספריות, אני מאוד אוהבת ספריות, אפשר הרבה דברים לגלות על העם בספריות, בספרים שקוראים, בצורה שזה מסודר, בספרניות, ושם זה היה שונה מכל העולם. האנשים שפגשתם, האנשים שפגשתם בארצות שונות, הם אדיבים יותר, מנומסים יותר, אם תהיתם נניח ברחוב כלשהו, איך הייתה בכלל, בואי נאמר, ההתייחסות? אני חושבת שבכל העולם, ואני חושבת, בכל העולם, אנשים אדיבים, מנומסים, ואני רוצה לתת פה כוכבית. זה לא אומר שהם יותר נחמדים. כי אני זוכרת שבהתחלה כשהיינו נוסעים, היו אומרים לנו החברים, שעוד לא נסוע בישראל, הם אדיבים, אבל הם צבועים כולם. אומרים, how do you do, how do you do, והם לא נחמדים וחברים וסחבקים כמו בישראל. ואני חושבת שהייתה פה טעות, כי הם כולם אדיבים מאוד, מנומסים מאוד, ואני חושבת שזה בגלל הסיבות שהם רוצים שהמרחב הציבורי יהיה שקט, רגוע, ושיהיו כללים ברורים, זה מגן על כולם, הם שומרים על הסדר, ואז ההתנהלות יותר קלה בחוץ. אם לדוגמה בדנבר, אנחנו חיינו בדנבר, בשבע שנים האחרונות, חצי שנה בישראל, חצי שנה בדנבר, בגלל הנכדים שגרים בדנבר. והיינו באים לקינג סופר, שזה כמו סופר, ובמדור של לקנות גבינה צהובה במשקל, לדוגמה. כשהיינו מתקרבים, אז אנחנו רואים שאין אף אחד שעומד, אז היינו מתקרבים יותר קרוב, אז התברר שאנשים עומדים בתור במרחק של אולי 2 מטר לפני קורונה, ומחכים לתור שלהם, הם פשוט עומדים בצד, הם גם לא עומדים באופן בולט כזה, אני בתור, פשוט עומדים, הם יודעים כל אחד, כשהתור שלו יגיע, ניגשים בנימוס, excuse me, וקונים. וכשלמדתי את זה, אהבתי את זה, כי מה שזה נותן, זה כמו בומרנג, כי זה נותן לך ביטחון שאף אחד לא יתפרץ, אף אחד לא יפעס, יש זמן. מה שאין לנו בארץ. ממש אילו בארץ, ממש ככה. ועכשיו בקורונה זה כאילו משהו, וואו, למדו משהו חדש, בחצי חינם סימנו על איפה לעמוד, ואנשים, זה נראה להם מוזר. סימנו את המרחקים של 2 מטר. אז כן, אם את שואלת, ואני רוצה לחזק את השאלה שלה, אני לא חושבת שמצאנו איפשהו בעולם חוסר אדיבות או נימוס קיצוני במרחב הציבורי, באמת, יש להם גם מילים מיוחדות, כשהם עוברים, הם עוברים על ידך בסופר והם רוצים לגשת לגבינה, ואת עומדת על יד החלב, עושים ככה, excuse me, ואת זזה, שחס וחלילה לא יפגעו בך, ואני לא חושבת שזה צביעות, אני פשוט חושבת שזה עומדת, אם את עומדת ומסתכלת באיזה מדף על איזה מוצר, אף אחד לא יעבור בינך ובין המדף. תמיד יבקשו סליחה. או שיחכו שתסיימי, ואז לעבור. ובגלל זה מה שניסים אומר, הרבה פעמים הייתי מסתכלת אחורה, לא להכביד על מישהו, כי אני ידעתי שהם לא יעברו, ואני ככה שכחתי את עצמי, ואני עומדת שם, אז אני לא רוצה שמישהו יתעכב בגללי. או שאנשים עומדים בתור, עומדים בתור לקופה, ו... את עומדת לא בתור, את עוד לא החלטת שאת גומרת לקנות, ואת עומדת בצד. הם שואלים אותך אם את עומדת בתור. הם לא יעמדו בתור עד שהם לא יבררו שאת לא עומדת בתור. וואו, הרגישות, זה מעיד באמת על רגישות סביבתית, מקומית. אבל אני כן זוכרת, את האדיבות היפנית שסיפרתם עליה, שרצו לעזור לכם ועזרו לכם למעשה בכל מקום שהייתם שם. וואו! באמת. אפילו בלי לדבר אנגלית. ביפן זה באמת הדבר הכי, כן, הם לא, זה הכי יוצא דופן, באמת מכל העולם, היינו ביפן לפני סינגפור, ביפן זה באמת הכי יוצא דופן, הם פשוט יוצאים מעורם, קודם כל האורחים והתיירים בולטים ביפן,
כי אנחנו לא יפנים, אנחנו לא בעיניים יפנים. ומיד מבינים שאולי, היינו עומדים באיזשהו מקום ומדברים בינינו, ועוד לא החלטנו לאן אנחנו רוצים לפנות. היו ניגשים ושואלים, אפשר לעזור? כי אולי חס וחלילה אנחנו לא יודעים מה לעשות. וזה כמו הבדיחה שרוצים להעביר אישה כביש, והיא בכלל לא רוצה לעבור את הכביש. כלומר, הם נורא רגישים, כמו שאת אומרת, לסביבה שלהם. הם פשוט רגישים לסביבה שלהם. והכי מדהים זה, סיפרנו את זה, סיפרנו על יפן, נכון? כן. הבחור הזה שבעיר קיוטו, ששאלנו אותו על המלון שלנו, הראינו את הפתק עם השם של המלון, והוא זה, הוא בדיוק פתח את המסעדה, אז לא היה, הוא לא יכל לבוא איתנו. אבל הוא הסביר לנו, תלכו בכביש הזה ישר ובדיוק בסוף הכביש. ופתאום אנחנו שומעים שמישהו רץ אחרינו. ואז מתברר שהבחור הזה סגר את המסעדה ורץ אחרינו, הוא אמר, אני אקח אתכם למלון. וכשהגענו למלון, אנחנו באים, פתאום הוא אומר לנו, רגע, יש שני בתי מלון כאלה, זה לא המלון הזה, אתם צריכים למלון אחר. הבחור עצר מונית, אמרנו לו, לך ברגל, לא, הבחור הזה עצר מונית, הכניס אותנו לתוך המונית, נסע איתנו עד המלון, והראה לנו את המלון, וברח, לא רצה שמשלם את המונית. ושילם את המונית. עכשיו אני רוצה להגיד לך, יהודית, ולמאזינים, אחד הדברים המאוד יקרים ביפן זה מוניות, והוא פשוט שילם ונסע. לדוגמה, למה המוניות כל כך יקרות ומה עשינו? את זה לא סיפרנו, זה באמת אחד הקוריוזים הגדולים של יפן. אנחנו היינו במלון, ולמחרת הטיסה שלנו לנסוע לתאילנד, ואנחנו עם הרבה מזוודות, כמובן מזוודות כבדות, ולא רוצים לקחת מונית, כי מרחק לא רחוק, אבל זה $300 רק מונית מהמלון שהיינו בשדה תעופה. זה הרבה כסף. אנחנו ביררנו יום קודם איך אפשר לנסוע בתחתית, כי התחתית מגיעה לשדה תעופה. אנחנו ביררנו איפה התחתית, נסענו בתחתית, ראינו את כמה רכבות צריך להחליף, הגענו לשדה תעופה, ראינו איפה יורדים וחזרנו הביתה למלון, ולמחרת ידענו מה לעשות, וידענו שדקה שמחליפים את הרכבת מסוימת לרכבת הבאה, שאנחנו נצטרך לרדת, ביקשנו מישהו שעמד על ידינו, אם הוא יכול להוציא לנו, כי הדלתות נפתחות מהר, אם אפשר להוריד, לעזור לנו עם המזוודות, עזרו לנו, ואז הגענו, אני יודעת, $20 במקום 300, אבל עשינו שירי בית, נסענו דמה לשדה תעופה, כדי לדעת ו... איך להתנהל, בדיוק, וואו, איזה אומץ. אתם זוכרים חוויות מצחיקות מהטיולים שלכם? מצחיקות? בטח. מצחיקות, אני עכשיו לא זוכרת משהו, אנחנו זוכרים חוויות שהיה הכל כזה מצחיק. מה היה מצחיק? לא, מצחיק אני לא זוכרת, אבל אני זוכרת מפחיד, שלא רצינו לעבור וסיפרנו באוסטרליה, אם אני זוכרת דרך שנסענו לכיוון קוקטאון, ונסענו כבר הרבה מאוד קילומטרים, וראינו קדימה אש, היערות בערו. ואנחנו ראינו שאנשים חוצים וממשיכים, עוברים דרך האש. עצרנו ושאלנו אוסטרלים, מה, אתם עוברים דרך האש, זה לא מסוכן? אז הם אמרו לנו שהאישה עתה לנו, עם ילדים קטנים, אני גדלתי ככה, היא אמרה, אנחנו יודעים לעבור דרך האש, כי אנחנו למדנו, לאן נושבת הרוח? וידענו שאם נושבת לפה או לפה, אנחנו יכולים לעבור. ופה אתם יכולים לעבור. אנחנו אמרנו לה תודה רבה וחזרנו, ולמחרת נסענו שוב וכבר לא הייתה אש, וכל היער היה שרוף. אז כל מיני דברים שהם רגילים אליהם, ואנחנו לא. אבל איך אין לנו שום דבר מצחיק? זה חומר למחשבה, יהודי. וואלה, אז תחשבו על זה. תחשבו על זה. נחזיר לך תשובה, אני חייבת לחשוב, מה היה מצחיק. בסדר. כן, ניסים. אני לא יודע אם זה דבר מצחיק, אבל בארצות הברית היינו במחנה קרוונים של ילוסטון. אני מכירה שם, גם אני הייתי שם. אוקיי.
פתאום בשבע בבוקר, עוברת המנהלת של הפארק, ומכריזה שנזהר, יש פה דובה עם, יש פה דובה עם גורים שמסתובבת, שנזהר שלא להתקל בה. ניסים, תיכנס לתמונה. ניסים, תיכנס לתמונה. כן, כן. לא, לא, יש פה סוללה, נתנה איזה... למה זה ככה? זה בחשמל. לא, אנחנו בתמונה, אבל... קרתה תקלה. את בתמונה, ניסים, אני רואה את ניסים חצי מהפנים. ניסים, תיכנס לתמונה. אוח, יופי. יופי, אז אתם רואים יופי. אז ניסים, תמשיך. ניסים, תמשיך. ואז התברר שהדובה בדיוק עברה ליד הקרוון שלנו, והשכן שלנו, כמה מוקדם, אוי. ניסים? אופה, ניסים, ויקטוריה? הם נעלמו לי. שלום לכם, ויקטוריה וניסים. שלום יהודית, בוקר טוב, צהריים טובים. אני כל כך שמחה שאנחנו חוזרים לראיון הזה. בוקר טוב גם לך ניסים. ואני רוצה לומר לכם שאני סיפרתי, שאלו אותי, מה עם הראיון עם ויקטוריה וניסי, מה עם זה? אז אמרתי שאני ראיינתי ראיון אחד, ואתם יודעים, בזום הזמן נגמר מהר שזה מעניין. ואחר כך שהתחברנו, לא שמנו לב, זה לא היה בהקלטה, אבל הייתה תוכנית, היה ראיון ממש מדליק ומרתק. ואז הם אמרו, אוי אוי אוי, ומה עם השאלות שלנו? אז אמרתי, אני אכניס אותם. באמת, אז זה היה, אני יצאתי עם תחושה של החמצה מאוד גדולה, כי אמרתי, איך קרה שאני באמת לא לחצתי על ריקורד, והייתה לנו באמת שיחה מאוד מעניינת אז. אני מקווה שגם עכשיו תהיה, והפעם אני באמת רוצה להביא קצת שאלות של מאזינים. ואני מתחילה עם הראשונה. לירית בר, לירית בר שואלת, רגע, איך התחילו המסעות שלכם בכלל בעולם? זה היה רעיון שלך, היה רעיון שלך, או האם לשניכם יש את יצר הפתקנות הזה שהחלטתם לצאת ככה לטייל בעולם? אז אני דווקא אמשיך ממה שאת אמר. יש קודם כל לשנינו יצר הפתקנות לטייל בעולם, שזה מזל גדול שיש לנו אובי משותף כזה, שזה לא מובן אליו, יש כאלה שלא אוהבים לטוס, יש כאלה שלא אוהבים לטייל, ויש הרבה דברים. כן, זה התחיל, יש לנו את זה, אבל עדיין לביצוע זה לא מספיק. ואיך זה התחיל, אנחנו... פשוט היינו מאוד סקרנים לראות איך העולם נראה, והחלטנו שאנחנו פשוט קופצים למים ומתחילים. והטיול הראשון היה לאירופה, שזה היה הרבה יותר מקובל, אבל עדיין, הטיול הראשון היה מאורגן. אני רוצה להדגיש שהטיול הראשון כמה שנים אחרי הניסויים היה מאורגן לרומניה, ובניגוד ל... ניסיונם של אחרים שזה יכול להיות טוב, יכול להיות רע. הטיול היה נפלא, הקבוצה הייתה נהדרת, הטיול היה נהדר ונשארנו בקשרים, ודווקא לאור זה שזה היה נהדר, עשינו הפוך על הפוך, והבנו שאנחנו יכולים לעשות את זה לבד. ואז יהיה לנו את הזמן שלנו, כי הטיול היה נהדר והספקנו המון, אבל קמנו בשש בבוקר וזה כמו בצבא, ולהספיק עוד ועוד, והיו מקומות שרצינו להישאר ולדבר עם אנשים, אז מתוך הנהדר הבנו שאנחנו רוצים לעשות נהדר יותר, ושם הייתה כל היסטוריה כבר. יפה. אז אתם ביקרתם ברומניה בטיולים מאורגן, ואחר כך טיולים בודדים באירופה? במדינות שונות? אחר כך לבד נסענו לחודש וחצי
לאירופה עם מכונית ולא עם קרוון, זה היה מאוד מוקדם, זה היה עם מפות, וכשטעינו בדרך אז לא נבהלנו, אמרנו אז פשוט ניקח את זה כדבר טוב ונראה מקום שלא התכוננו, כי ברגע שאתם יוצאים מההייווי וטעיתם, אז אתם איפשהו במקום אחר לגמרי, זה לא כמו היום שיש ווייז, ולא ידענו לפעמים איך לחזור, אבל לקחנו את זה בקלות. וכך גילינו, וכשנגיע לזה לספר, גילינו מקומות שבכלל לא היו בתוכנית, ושטיול מאורגן אפילו לא היה מביא אותנו לשם, כי אולי הוא לא חשב שזה מספיק אין בשביל תיירים. וגם השתדלנו לא לנסוע בהייווי, רק לנסוע בדרכים בתוך הכפרים, בתוך מקומות קטנים. וזה הוכיח את עצמו. הגענו למקומות מאוד מאוד מיוחדים. תראה, זה גם הוכיח את עצמו שבמקום להיכנס ללחץ, אתם לקחתם את זה באיזי, בקלות. ולכן נווט במקומות קטנים שלא תכננתם להיות שם, והם לקחו אתכם למקום של חוויה מסוג אחר. וזה דברים שצריך באמת להגיד אותם. נכון, ואנחנו רוצים להגיד שזה כמו עם האוכל שבא התיאבון, שפתאום גילינו שדווקא המקומות בצד, ושלא כתוב, אז עוד היו הספרים, לא אינטרנט כמו היום, ספרים, נגיד לנסוע לאירופה ב-30 יום, תלך למקום זה וזה וזה. היה ספר של יוסף לפיד. של יוסף לפיד, כן. אבל אנחנו גילינו מקומות אחרים, וזה נתן לנו את ההבנה שבעצם נבנה את הטיולים שלנו בצורה אחרת, אבל שוב אני רוצה להגיד, כי היו כאלה שאמרו לנו, אבל אתם לא תוכלו לראות את כל מה שהמדריך מספר ואומר, ואני אומרת לכם, המאזינים ולך, שראינו גם את מה שחובה וגם אקסטרה. אז אני חושבת שבאמת, כשאתם מתכננים את הטיול שלכם, אז אתם באמת לוקחים בחשבון גם את המקומות הקטנים שאליהם פתאום בדרך אקראית לחלוטין אתם מגיעים אליהם. אני חושבת שזה מה שמוסיף לטיולים את הגיוון, את הצליל, את הקולות, מעבר למה שאת יודעת, מתכננים ולוקחים תיירים למקומות מסוימים. יש גם את המעבר, ואני חושבת שאתם חוויתם את המעבר בכל הטיולים שלכם, כי זה די מעניין לראות וגם לשמוע תגובות של המאזינים. איך כתב לי נדב יסמינה? מה, לא היו להם רגעים מפחידים? אמרתי, אני בטוחה שהיו, הם לא מבינים את זה. אבל בטח היו לכם רגעים מפחידים, כמו ששאלתי אתכם אז, אני גם אחזור על השאלה הזאת. האם היו לכם, אתם עכשיו שניים, שיצאו לטייל למעשה בעולם, האם לא היו רגעים מפחידים כאלה, קטנטנים כאלה, שמהם התחזקתם, שמהם יצא לכם לגבור עליהם ולהמשיך הלאה? היו או לא היו? היו, היו. אני כרגע נזכרת באחד, ויכול להיות שסיפרנו את זה כבר, ויכול להיות שלא. היה למשל את הנקודה המאוד מפחידה, הרי ניסים מצלם, ואולי אתה תספר, שהיינו באוסטרליה, וניסים, אתה רוצה לספר את זה? תזכרי לי מה. על העץ שצילמת את העץ, והילדים שיחקו במרחק מאחורי העץ. היה לנו זה, היינו באיזה עיירה. ממש קטנה, ממש וזו קטנה. דוגמה, שתיירים, אני חייבת להגיד את זה, לא אנשים שם לא מכירים תיירים. משהו קטן, קטן. אולי מגיעים איזה תיירים מאוסטרליים, מאותה מדינה. כן, טיילנו בעיירה הזאת, ואני ראיתי איזה גזע עץ מנוסר, שמאוד מאוד זה, התלהבתי ממנו, ואמרתי שאני רוצה לצלם אותו, וחזרנו בחזרה לאותו מקום, ואז התברר שמאחורי העץ יש מגרש של סקטים, שילדים שם זה, התאמנו ושיחקו. אבל אני לא רציתי לצלם את הילדים, רציתי לצלם את העץ, צילמתי אותו, ולא רואים אפילו ילד אחד, וחזרנו בחזרה למרכז, ונכנסנו לסופרמרקט לקנות מצרכים, וכשאנחנו יוצאים בחזרה עם המצרכים לקרוון, אנחנו רואים חונית משטרה, ושוטר מסתובב מסביב לקרוון שלנו.
ורושם את המספר ובודק מסביב ומחכה לנו. ואנחנו היינו הקרוון היחידי בכל המגרש חנייה. ובאנו לשם, והוא שואל, אתם בעלי הקרוון הזה? אז אמרנו שכן. אז הוא אומר, אני רוצה זה לבדוק אתכם. נתנו לו דרכונים, והוא בדק את השמות שלנו במחשב, בתחנת משטרה, דרך טלפון. ואז אנחנו שואלים אותו, למה זה, למה אתה בודק אותנו? עשינו איזה משהו רע, איזה עבירת תנועה? אז הוא אומר, לא, אתם צילמתם ילדים. אז אמרתי לו, אנחנו לא צילמנו ילדים, איפה צילמנו ילדים? הוא אומר, במקום הזה והזה. אמרתי לו, לא צילמתי ילדים, צילמתי שם גזע של עץ מאוד מעניין. ולמזלנו שיש מצלמה דיגיטלית, אפשר להראות מה צילמנו. וראינו לו את התמונות, והוא ראה שאין שום ילד. והתברר, איך הוא ידע, הערנות כל כך גדולה, לא לצלם ילדים, במיוחד אנשים מבוגרים, יש שם ערנות פשוט סי לדברים האלה, והיה שם איזה ילד שאבא שלו, זה אבא שלו, שוטר, והוא ראה זרים, ואנחנו גם צילמנו מתוך האוטו, כי ניסים רצה רק לצלם ורצינו להמשיך, זה לא שיצאנו מהאוטו, דיברנו עם מישהו וככה כמו תיירים, פשוט אנשים חולפים עם אוטו ומצלמים, זה נראה מאוד חשוד. בכל אופן, יש שם חוק באוסטרליה שאסור לצלם ילדים, כי יש הרבה פדופילים. זה, החוק הזה הוא בינלאומי, לא רק באוסטרליה, פשוט בינלאומי. אסור לצלם ילדים בשום מקום, ממש ככה. כי ברגע שבאמת מצלמים ילדים, ואתם יודעים, יש הרבה פדופילים בעולם, לפני שאומצה האינטרנט, לא ידענו עד כמה הם קיימים, ובתוך האינטרנט יש חדרים אפלים של כל מיני כאלה, ומסתבר שבכל מדינה בעולם, ממש, החוק הראשון שהוחל זה איסור צילום ילדים. גם אצלנו מטשטשים, כשמצלמים ילדים מטשטשים את הפרטים שלהם מהסיבה הזאת. וגם ביוטיוב, כשאומרים, יש שם איזושהי הודעה שמכניסים סרטון, האם זה קשור לילדים? האם זה מיועד לילדים? האם זה במיוחד מיועד לילדים? אני יודעת, אנחנו מספרים את זה עכשיו, זה כאילו הלך חלק, אבל היו רגעי אימה, כי אם לא היה לנו, קודם כל הוא בדק, ניסים אמר שהוא בדק עלינו, אם בכלל היה לנו הרשאות קודמות או דברים כאלה, כלומר זה לא נעים, הוא גם רצה בהתחלה, האמת, אני חושבת, לקחת את הטלפון לבדיקה. ואז אנחנו אמרנו לו, אבל למה? אנחנו נסביר לך, לא יודעת איך שכנענו אותו. גם אני רוצה לומר שאוסטרלית היא לא אנגלית של ארצות הברית. והיה מאוד קשה, אנחנו גם לא דיברנו את זה בתוכנית, אבל יש להם, אוסטרלים מדברים אנגלית, המילים באנגלית הם כמו חצאי מילים, הם כאילו... הם מדברים בקיצורים. הם מדברים בקיצורים. כל מילה אנגלית שאת מכירה, את צריכה להתרגל כי היא חצי מילה. ולקח, אנחנו היינו שם כמעט חצי שנה, אז התרגלנו לניב האוסטרלי, ולהסביר את זה. שניונת, הניב האוסטרלי מגיע למעשה, אוסטרליה היא מושבה בריטית. הניב האוסטרלי מגיע מבריטניה, שגם לבריטניה עצמה יש כל כך הרבה דיאלקטים של נכון. נכון. לכן אני די מבינה אתכם, מאיפה אתם... הבנתם שמדובר שם, שהם מדברים בקיצורים. זה דיאלקט לשפה, של השפה האנגלית. טוב, אני רוצה להתקדם. אז שמענו על דברים מפחידים, עכשיו אנחנו רוצים לשמוע על איזושהי חוויה מצחיקה שהייתה. זוכרים חוויה מצחיקה כזאת? זה גם היה באוסטרליה, כרגע אני נזכרת באוסטרליה, היו בטח הרבה, אבל הייתה אחת באוסטרליה, שאנחנו התחסנו, ישנו בחוף מנאלי ב-20 דקות נסיעה במעבורת מסידני. ככה סידני הרי צריך להגיע אליה במעבורת או בטיסה. אנחנו היינו שם לפחות 10 ימים, וכל יום נסענו לסידני. וזה נסיעה קצרה וכמו אוטובוס, את לא ממש מצפה ליהנות שם, למרות שזה מעבורת וים ויופי. וישבה איתנו שם אישה, והיא ככה התחילה לדבר איתנו מאוד, מאוד,
עם לבוש מאוד כזה פנסי, אישה שנראה לך שהיא אשת העולם הגדול, נגיד אם בגדים יכולים להראות את זה, ואת יודעת, מראה עיניים יכול להטעות, אבל לפחות חיצונית זה היה נראה כך. וכל מה שעניין אותה, אחרי שהיא הבינה שאנחנו תיירים, ואנחנו באמת, זה מתקשר להתחלה, אנחנו היינו במקומות שאת לא רואה קבוצות ותיירים, היינו די נטע זר כזה, כי רוב הזמן היינו בין התושבים של המקום, אז לא כל כך היה מצופה שנהיה עוד מישראל, שזה סוף העולם. בקיצור, כשהתחילה להבין שאנחנו מישראל, כל מה שעניין אותה מישראל, לא המחבלים ולא ישו, איך ישו, האם זה נכון שיש, לא האם זה נכון, איפה זה המקום שישו הלך על המים? היא רוצה לדעת אם אפשר ללכת על המים, איך נראה המקום, וזה מאוד עניין אותה. יש לך מה להגיד על זה, אותו מה שהיא אמרה, כי אני הבנתי את הראש שלה, ובמקום להתווכח או במקום להסביר את המציאות, פשוט זרמתי איתה, התחלתי להסביר לה, ניסים התחיל להסביר לה אולי, לא יודעת, אנחנו, זו הייתה שיחה הזויה, פשוט הזויה לדבר על ישו, איך הוא הלך על המים, ואם מישהו היה מקשיב לנו, כמו שאת או אחרים בארץ, אומרים, תגיד, את השתגעת, מה את מדברת על ישו שהלך על המים? אבל זה התאים, ורצינו להתאים את עצמנו, ולא לפגוע, ולא להעליב אף אחד, כי זה מה שעניין אותה. אוקיי, אנחנו נתקדם. ניסים, אתה מצלם, הבנתי שאתה מצלם הרבה מאוד בטיולים האלה. כן. האם יש משהו בתמונות שאתה צילמת שכל כך הסעיר אותך, ואתה יכול לדבר על צילום שהסעיר אותך, או משהו בחוויה הזאת של איך זה שאני מצלם פתאום, הרי הצילומים שלך זה כמו לפגוש דמויות או זוויות של צילום ממקומות אחרים. איך זה מתחבר על כל היופי הזה שאתה עוסק בו? אני אגיד לך מה, אני אספר לך סיפור. כשהיינו בספרד, מישהו הציע לנו ללכת, שאנחנו לא יכולים להיות בספרד, אנחנו לא יכולים לוותר על מלחמת שברים. אוקיי. אז הייתם... אוקיי. אז החלטנו זה, בכל זאת ללכת, כי אמרנו שאנחנו לא רוצים לראות דברים כאלה, כי זה יותר מדי אכזרי. והלכנו לדבר כזה, זה היה מאוד מעניין לראות בעיקר את הקהל, ולראות את כל הנשים שנופפות עם המטפחות הלבנות, שמתלהבות ממש מרצח. כי השברים האלה זה שברים מסכנים, שרודפים אחריהם עם חרבות ודוקרים אותם. ומה שהכי זעזע אותי זה שהיה איזה פר שהבין שרוצים להרוג אותו, והוא התחיל לבכות. הוא פשוט נלחם על וניסים מסריט את זה, וכשראינו את זה עוד פעם, זה היה מזעזע, באמת זה היה אחד ה... יש לי עוד שאלה אליך, ניסים. כל התמונות שצילמת, האם אתה הולך לעשות איתם איזושהי תערוכה כלשהי? סדרת תערוכות? כי אתה מבין, אתה מצלם את העולם... רגע, אתה מצלם את העולם דרך עדשת מצלמה, ואתה מביא את זווית הצילום שלך, את הקול האישי שלך. האם אתה הולך לעשות עם הקול האישי הזה בצילום משהו? אנחנו עשינו פעם אחת תערוכה, זה היה צילומים שלי, ובתוך הצילומים משולבים שירים של ויקטוריה. באוניברסיטת תל אביב, בספרייה המרכזית של אוניברסיטת תל אביב, הייתה תערוכה, אני חושבת יותר מחודש, המון אנשים הסתכלו בה. חודשיים. כן, זה היה המון זמן, במבואה של הספרייה המרכזית באוניברסיטת תל אביב. כן, אבל... צילומים, אנחנו... מתי זה היה? אנחנו... ב-2011. אנחנו שש שנים אחרי. זה היה עוד לפני הטיול הגדול. זה היה לפני הטיול הגדול, כן. אני חושבת שאתה צריך להציג, נכון שאתם ביחד, אבל אני חושבת שאתה צריך להציג את הקול הזה שלך, שאתה מביא בצילומים.
כי אני חושבת שהצילומים שלך מביאים את ההשראה של הצלם, ולכן צריך לתת להם מקום וביטוי בתערוכות שונות. תחשוב על הרעיון הזה, זה משהו שבאמת יביא אותך צעד אחד קדימה. עכשיו, אני רוצה לשאול אתכם, להגיד לכם, שעד עכשיו ערכתם לנו תוכניות מרגשות, מרתקות, 10 תוכניות כאלה. באחת התוכניות שלכם, ממש באמצע, הבאת את הקול שלך, כל הילדות שלך, מרוסיה. והמאזינים התרגשו, כי עכשיו כשאני מדברת לזה, אני מרגישה צמרמורת בגוף. את הבאת אמנם קול משם, אבל אנחנו בארץ גדלנו על שיר, על השירים של מקהלת הצבא האדום, וגם על השיר הזה, אני אפילו לא יודעת מי שר אותו, איזה ילד שר אותו ברוסיה, השמש, בודיק סונסה. את יכולה להשאיר לנו את זה? כן, אני יכולה, אני התאמנתי. התאמנתי לא על השיר, אני מבינה רוסית מצוין. אוקיי. אני זוכרת את המוזיקה, אבל הסתכלתי איך זה נראה בכתוב. אני אשיר. אני אנסה. אני רק רוצה להגיד שאותיות שהיא לא ידעה, אני אמרתי לה מה זה. יפה. אז רק שנייה, ויקטוריה, מי שר, מי הילד הזה ששר את זה ברוסיה? זה ילד, נכון? לא. לא, זה לא ילד. אני אספר? הילד... אספר. היה ילד בשנת 1927, משהו כזה, יודעים את השם שלו, שהוא צייר ציור של שמש, של שמיים, של אימא, של... והוא כתב באותיות של ילד קטן, הוא כתב שתמיד בצד. תהיה... כן, בצד. שתמיד תהיה שמש, שתמיד יהיו שמיים, ושתמיד תהיה אימא. ושתמיד אני אהיה. ושתמיד אני אהיה. ומישהו הרבה שנים אחרי זה, ממש משורר, ראה את המילים האלה וכל כך התלהב, והוסיף לזה, לקח את זה בתור פזמון, והוסיף לזה את כל הבתים האחרים. אוקיי. Солнечный круг, небо вокруг, это рисунок мальчишки. Нарисовал он на листке и подписал в уголке. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я, пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Милый мой друг, добрый мой друг, людям так хочется мира, и в 35 сердце опять не устает повторять. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я, пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Тише, солдат, слышишь, солдат, люди пугаются взрывов. Тысячи глаз в небо глядят, губы упрямо твердят. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда
Будет мама, пусть всегда буду я против беды, против войны. Станем за наших мальчишек, солнце навек, счастье навек. Так повелел человек, пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я, пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Браво! איזה יופי! נהדר! אני רוצה לדעת ששרתי איתך, וכל כך שמחתי ששרתי איתך, לפחות את הפזמון. טוב, אני רוצה באמת לדעת, מהו הטיול של, לא, של השבוע הבא? תגלי לי. של השבוע הבא? כן. לא שמעתי. מהו הטיול של השבוע הבא? תאילנד. תאילנד. כמה זמן הייתם בתאילנד? אני חושבת שבועיים. כי בתאילנד היינו שבועיים מתוך חודשיים, כי באותו טיול היינו בהתחלה בסין, אחר כך יפן, ותאילנד הייתה כינוח. מה אתם אומרים? היא כל כך יפה תאילנד? כי אני יודעת שבאמת מהארץ מעדיפים לנסוע לבקר שם. אני חושבת שתאילנד, יש לכל אחד תאילנד שלו. זה לא להגיד היא כל כך יפה, יש כאלה שישארו רק בים, יש כאלה שיחפשו את ההיסטוריה, יש כאלה שיחפשו את המסאז'ים והשיאצו. איטלנד היא גם לא מלוכלכת כל כך כמו במזרח, והאוכל טעים יחסית וסביר. אנשים מאוד נחמדים. אנשים מאוד נחמדים, הם מאוד אוהבים תיירים. נעים לטייל בתאילנד, נעים מאוד. כלומר, זה שילוב בין מזרח ומערב, ואז כל אחד יכול לא להיבעל ולמצוא את עצמו. ויש שם הרבה יערות גשם. וואו, אז היה לך... כל ירוק שם. וואו. והמזג אוויר טוב. בתקופה שאנחנו היינו, היה מזג אוויר טוב. כן, זאת, יש תקופה מסוימת שנוסעים לתאילנד. כי קצת כן. אחרי כבר מתחילים לרדת מונסונים, הרבה גשם. כן. וזה קשה זה, מאוד... יש לא גשם עם רוחות, המונסונים. לא, לא, זה גשם שיורד ככה כמו סילונות של, סילון, של מים מהשמיים. לא תתקרב, לא ראינו. אוקיי. נתקלנו בגשם כזה בסינגפור. אנחנו היינו בתאילנד, רק הערה קטנה, חצי שנה אחרי הרעידת אדמה והצונמי הענק, אחד הגדולים בעולם שהיה בתאילנד. זה היה ב-2007, כן. הבת שלי הייתה בטיול בסינגפור, והיא רצה להאריך את הוויזה שם, הייתה באיזה בית יתומים, והחליטה עם חברה להאריך טיפה את הוויזה, לתרום משהו בבית היתומים, לעזור שם לילדים. איך שהם חזרו לבית המלון בסינגפור, הייתה שם רעידת האדמה. וזה היה, את יודעת, חוויה מסוג אחר לחלוטין. אבל כל כך שמחתי שהם חזרו ביחד במטוס של התינוקות, שכבר אמרתי, זהו זה. אז הקטע הזה, חוץ לארץ כרגע, באמת, שירגע, פשוט שירגע. אני מבינה שביקרתם כמעט בכל העולם. כי כרגע יש לנו 11... העולם גדול, כמעט זה תלוי. ביקרנו בהרבה מאוד מקומות, כן. תראו, אנחנו... לא היינו בארצות ערב. אוקיי. אני הייתי בירדן. כן, ולא היינו באפריקה, לא היינו באפריקה. באפריקה צריך הרבה חיסונים, וכמו שאת יודעת,
אני אחות ויש לי קצת בעיה בלהכניס דברים לתוך הגוף, אז זה עוד ככה במסע ומתן בתוך הלב, האם לקבל את כל החיסונים, זה מחלות נוראיות שצריך להתחסן מולם. נכון. אז קצת דחינו את זה, למרות שמאוד מושך לנסוע לראות את הספארי ואת החיות בסביבתם הטבעית. נראה, אלוהים גדול. אנחנו עכשיו בתקופה של קורונה, הסגר אמור להיפתח. האם תכננתם בזמן הזה שהייתם בבית את הטיול הבא שלכם? ברור. לאן? תראו, קודם כל יש לנו נכדים קטנים, יש לנו נכדים גדולים בארץ ויש לנו נכדים קטנים בדנבר, קולרדו. אז הדבר הראשון, אם היו, כלומר, השמיים פתוחים, אבל יש קורונה בארצות הברית. נכון. אז זה מפחיד. אם ארצות הברית הייתה ירוקה, אני מאמינה שהיינו עוזרים ועולים על מטוס עם 300 מסכות והיינו עושים משהו. אבל הטיול בלי קשר לנכדים, מה שאנחנו מאוד רוצים לעשות זה לטוס לאיסלנד ולאיים הבריטיים. אוקיי, שם עוד לא הייתם. ומה עושים לכם באיסלנד למשל? מה קראתם על זה שהיא כל כך מעניינת? ארץ של קרח ואש, יש שם ערי געש, יש שם הרבה מקומות של מים חמים והרבה קרחונים, ובים שם מסתובבים זה, לוויתנים ודולפינים ו... אז כמו שאתה מתאר אותה, היא ארץ מאוד ידידותית לסביבה ויש בה ריפוי לנשמה, ויש בה גם איזשהו עניין שיש שם הרי געש פעילים? כן. וואו. יפה. כמה שנים. שמח. פרץ שם אחת געש ופיזר אפר שביטלו טיסות באירופה. שי, מה אתם מאחלים לעצמכם בשנה הזו שנפלה עלינו עם קורונה ועם דברים אחרים? רק בריאות. אנחנו באמת מאחלים לעצמנו רק בריאות, אנחנו מרגישים, באמת אני ככה מרגישה, שכל דבר אחר אנחנו יכולים להשיג ברגע שיש לנו בריאות. פשוט אני לא צריכה לבזבז את המשאלות, אני רוצה את זה או את זה, כי ברגע שיש לנו בריאות אנחנו מקיימים את המשאלות, אז זה בא באופן טבעי, כי יש לנו את האנרגיה ואת המרץ לבדוק המון דברים והרבה מצבים, אבל צריך בשביל זה בריאות, שזה כולל גם כוח פיזי, והתארגנות, כלומר בריאות נפשית וגופנית, אני לא מתכוונת בריאות רק שלא כואב הראש או חלילה משהו אחר. בכל הגוף. מה שנקרא באנגלית state of mind, כלומר משהו שאני לא יודעת אפילו איך לתרגם את זה בעברית, אבל זה משהו, מצב שאת מאוזנת ויכולה לה... יש חיבורים מאוד טובים בין גוף לנפש, ולכן את יכולה לצאת לאן שאת רוצה ברגע שיש בריאות. זה העניין. אני מודה לשניכם על הרעיון. תודה רבה ניסים, תודה רבה ויקטוריה. נעמתם לי מאוד. ואנחנו עכשיו מחכים בכיליון עיניים, בכיליון רוח, לתוכניות הבאות שלכם. תודה רבה. תודה. ולך יהודי, תודה רבה, את השראה. תודה, תודה. שיהיה לנו רק בריאות טובה. השאר... אתה יודע. יבוא. או שלא יבוא. העיקר שיהיה בריאות. העיקר שתהיה בריאות, נכון. אז תודה לשניכם, ובהצלחה. תודה. תודה רבה.